בימים אלו, כשכולנו מחפשים דרכים לשפר את בריאותנו ולהתמודד עם האתגרים היומיומיים, אני כאן כדי להציג בפניכם פתרון חדשני ואיכותי, ג'וס פלאס. תארו לעצמכם עולם שבו כל יום מתחיל באנרגיה ובריאות, שבו כל אתגר הופך להזדמנות וכל חלום מתגשם. מניסיוני האישי, הייתי בעבר עם השמנת יתר, סבלתי מבעיות בריאותיות רבות. היום בזכות ג'וס פלאס אני אישה בריאה ומצליחה. ג'וס פלאס הוא לא רק מוצר שמביא לכם את הטוב ביותר מהטבע, אלא גם הזדמנות עסקית מרתקת שתאפשר לכם להצטרף לקהילה מצליחה ולבנות עתיד כלכלי. תפנו אליי ויחד נגשים חלומות.